בואי תגידי לי, מה התהליך הזה עשה לך? עזר לי לדעת ולהכיר את עצמי, לדאוג לעצמי, ולהתייחס אל הילדים שלי בצורה אחרת, להפסיק לכעוס עליהם, ושהבית שלי יהיה בנוי בדרך טובה, בדרך של שמחה, באהבה, בהדדיות, ולקשר טוב עם בעלי. את מרגישה שזה שיפר את הקשר? בטח, זה שיפר מאוד. אוקיי, תודה רבה. הנה, היה ממש כיף, היה ממש טוב. תודה רבה.